שנה טובה לך, ידידי ורעי חיים ביבס. אני יודע שיש לך מערכת בחירות קשה במודיעין, אבל אני בטוח שאתה תתגבר. ואני רוצה להגיד לך שאני מתרשם, כמו כל אחד ואחד כאן, מן הדרך השקולה, החכמה, קרת הרוח, שבה אתה מוביל את השלטון המקומי בשנים האחרונות. התוצאות ניכרות, דברים תמיד נבחנים בסוף בתוצאות. אתה הבאת אותם, יחד עם חבריך שנמצאים כאן, לתוצאות מרשימות מאוד. ואני רוצה להגיד לך, גם בשם הממשלה, תודה, כי אנחנו בשני צדדים של אותה משוואה. אני מברך את יושב ראש מרכז המועצות האזוריות וראש מועצה אזורית לב השרון, אמיר איטוב, תודה לך על דבריך גם כן, ויושב ראש מפעל הפיס אביגדור יצחקי, לא רק על העבודה האחרונה, על העבודות במהלך השנים. תודה רבה לך, אביגדור. ידידיי ראשי הרשויות, ידידיי רבים, יש פה גם ותיקים וגם צעירים, עובדי החברה של המשק והכלכלה, עובדי מרכז השלטון העיקרי, ידידים יקרים, כולכם. אנחנו עובדים יחד בשותפות אמיתית לאורך דרך ארוכה. וכפי שאתם יודעים, ולא מהיום, אני מייחס חשיבות רבה מאוד לשיתוף הפעולה בין השלטון המרכזי והשלטון המקומי. כולנו רוצים שתהיה לנו מדינה חזקה, מדינה מתקדמת. כולנו מבקשים לפעול יחד לטובת אזרחי ישראל, לטובת כל אזרחי ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, יהודים, דרוזים, נוצרים, מוסלמים, בדואים, צ'רקסים, מי שכחתי, בהאים, אפשר להוסיף עוד, כל אזרחי ישראל, בלי יוצא מן הכלל. אנחנו עושים זאת בשתי זרועות, הזרוע הממשלתית שאחראית גם למדיניות הלאומית, גם לתקציבים וגם לביצוע תשתיות, לא רק תשתיות פיזיות, תשתיות פיזיות ואחרות שתכף נדבר עליהן, והזרוע המוניציפלית שעוסקת בביצוע השטח כל יום, בשטח, כל יום, שעה-שעה. יש פה עדיין ותיקים שקמים ב-5 בבוקר ובודקים, נכון, ניסי מלכה? בודקים. שאספו את ההשפעה, שהכביש נקי, שאפשר ללכת לבתי הספר, וכל שאר הדברים שאתם אמונים עליהם, זה הרי גם מדיניות וגם פרטים, והשילוב של שני הדברים, זה מה שיוצר מנהיגות אמיתית, גם ברמה הגבוהה וגם ברמת הפרטנות. מי שלא יודע לעשות את זה, בסוף לא מוביל למצוינות. אנחנו משלבים יחד את שתי הזרועות, ואנחנו מחוללים תנופה פיתוח אדירה בדרום, בצפון, במרכז, בכל מקום. מי יודע את זה? אזרחי ישראל. איך הם יודעים את זה? כי כל הצלחה וכל הישג הוא תמיד יחסי. ולכן יש דרך לבדוק את זה. כיוון שנוסעים, הישראלים נוסעים ברחבי העולם, כי עשינו ליברליזציה גדולה, אפשר להשוות. ושאתם נוסעים למדינות, ואני שר החוץ, אני לא יכול להגיד את המדינות, אבל המדינות המתקדמות, מה שפעם היה מעלינו, ותמיד אמרו לנו, תסתכלו ותלמדו מהם, עכשיו שאתם נוסעים למדינות חשובות באירופה, וחוזרים לארץ, ואתם רואים כאן את המנופים, אתם רואים את הפיתוח, אתם רואים את הכבישים, אתם רואים את המחלפים, אתם רואים את מה שאנחנו עושים בתחום התקשורת, הפיזית, ומה שאנחנו עושים בתחומים אחרים, אתם מבינים מה אנחנו מחוללים כאן. בצפון, בדרום, במרכז, בכל מקום. וערב השנה החדשה, אני רוצה להגיד דווקא משהו על השנה היוצאת. אנחנו חגגנו במהלכה 70 שנות עצמאות, וכפי שאמרתי, למדינת ישראל יש הישגים כבירים. אנחנו הופכים אותה לכוח עולמי עולה. מעמדנו בזירה הבינלאומית הולך ומתחזק.
אנו עושים זאת לא על ידי ויתורים שמסכנים אותנו על מנת לקנות פופולריות של הרגע, אלא על ההפך הגמור, על ידי עמידה איתנה, על האינטרסים הביטחוניים שלנו, שאנשים מכבדים את זה. ואינני רוצה לצייר מציאות מדומה. אינני מסתכל על העולם מסביבנו במשקפיים ורודים. אנחנו עומדים עדיין מול אתגרים, מול חרמות, מול ניסוי פוסק, בלתי פוסק, למלחמה משפטית בפורומים בינלאומיים נגדנו. כל זה קיים. אבל אני אומר לכם שישראל עולה, עולה ועולה. והיא עולה בזכותכם, בזכות אזרחי ישראל, בזכות מה שאנחנו מחוללים כאן, בכלכלה, בביטחון, בטכנולוגיה, במודיעין, והשילוב שלהם נותן לנו עוצמה מדינית כבירה. אבל עדיין אתגרים ביטחוניים רבים לפנינו. הם תובעים הקצאת משאבים גדולה מאוד, גדולה מאוד. ככל שאנחנו מתקדמים, צריך להכיר בכך שגם אויבינו מתקדמים. ותזכרו שכוח וביטחון והצלחה זה תמיד מבחן יחסי. אתם בוודאי מכירים את זה בבחירות הפנימיות, משום שלא חשוב איזה מספר קיבלת, חשוב איזה מספר קיבלת ביחס למתחרים. אותו הדבר פה. אנחנו צריכים כל הזמן, להיות בשפיץ של היכולות שלנו, כדי להבטיח שאנחנו תמיד, תמיד, תמיד יכולים להבטיח שהעם הזה ימשיך לחיות כאן, במדינה שלנו, בבטחה ובקדמה בלתי פוסקת. וזה מחייב אותנו לפעול פעולה עקבית ונחרצת נגד הניסיונות של איראן וגורותיה באזור הזה לפגוע בנו. צה"ל וזרועות הביטחון, בהנחיית הממשלה בראשותי, פועלים יום ולילה להבטיח את השקט והביטחון בכל הגזרות. אבל בד בבד, ואני שמתי את הביטחון ראשון, בצדק, גם אתם מבינים את זה, כולנו מבינים שזו האחריות הראשונה של כל ממשלה, אבל בד בבד איננו מזניחים את נושא הפנים, את הכלכלה, את ההתיישבות, את התחבורה, החינוך, הרווחה, הבריאות. כל אלה עומדים כל הזמן לנגד עינינו. וחגיגות ה-70 המחישו לנו שהשגנו המון, אבל הם גם החזירו אותנו לשנותיה הראשונות של המדינה. אלו היו שנים של אורות חלוציים, ועם זאת נעשו בהם משגים שדורשים תיקון. אני רוצה להתייחס למושג שאני מתקומם נגדו כל השנים הללו, ערי הפיתוח. אני אמרתי, הגיע הזמן שהערים הללו יהיו מפותחות. ואני ראיתי את הסדרה, יכול להיות שגם אתם צפיתם בה, סלאח פה זה ארץ ישראל. צריך להצדיע, ממש כך, להמוני העולים שנשלחו אל היישובים המרוחקים בנגב ובגליל. הם מצאו את עצמם פעמים רבות בלב השממה, סבלו מפגעי מזג האוויר, ידעו מצוקות מים, התמודדו עם תנאי ביטחון קשים מאוד. אתה זוכר, ידידי מלכה, מה היה בקריית שמונה? גשם הטילים. שמנו את זה, טיפלנו גם בזה. ואותו הדבר קיים כמובן במקומות אחרים בארץ, גם בזה אנחנו מטפלים. וחברי הקליטה הללו הכבידו באופן יומיומי, אבל התושבים לא הרימו ידיים. הם גילו יוזמה ותושייה, הם גילו דבקות, אמונה, עשייה, ומן המעברות צמחו שכונות, ומן השכונות עיירות, ומן העיירות ערים, ואלה ערים מפותחות. האדמה הצחיחה הניבה פירות. אתמול ביקרתי באחת מהערים הללו, בדימונה. אגב, לא בפעם הראשונה. קיימנו שם טקס מכובד וחשוב לזכרו של הנשיא התשיעי שמעון פרס, זיכרונו לברכה. זה בקריה. קראנו על שמו את הקריה למחקר גרעיני,
על שמו של שמעון פרס, מפעל אדירים שלשמעון היו זכויות רבות בהקמתו. אני טסתי לדרום במסוק ובדרך ראיתי את השינוי העצום שאנחנו מחוללים בנגב. כבישים חדשים, בנייה, מחנות צה"ל, תעסוקה. פיתוח הפריפריה היא לא סיסמה ריקה. לא עבורנו. אנחנו יוצקים בתוכן ממשי על ידי שילוב, ותקשיבו טוב, על ידי שילוב של השקעות ממשלתיות בתשתיות עם יזמות עסקית של גורמים במגזר הפרטי. זה השינוי הגדול. השינוי הגדול הוא, קודם כל, שהמדינה היא קטנה. היא מדינה ענקית, ברוח, במעש, אבל היא קטנה. ואני מצאתי את עצמי במצב שאני זוכר אותו מהתקופה שלי כחייל וקצין בסיירת מטכ"ל, נוסעים לרמת הגולן או לתעלה, בקומנקר, נוסעים בכביש בית ליד עד שאתה מגיע לוואדי ערה, נתקעים. נוסעים דרומה עד שאתה מגיע לצומת מסמיע, נתקעים. קטע כזה קטן. גם אז התשתיות לא היו משהו בחדרה גדרה. אבל אחרי זה בכלל לא היה קיים. ואני שאלתי את עצמי, למה? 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 מה? יש כאן שתי מדינות? חדרה גדרה עם איזה בליטה לירושלים? וכל השאר לא? וכשהגיע המועד, העת, כשהגיעה אותה עת שיכולתי לעשות משהו בדבר הזה, אמרתי, את זה אנחנו עומדים לשנות. ולקחנו כ-30 מיליארד שקל לתוכנית רב-שנתית, ושמנו את זה לכבישים מהירים צפונה וכבישים מהירים דרומה, ורכבות צפונה ורכבות דרומה, לרשת את מדינת ישראל, ובסופו של דבר, בסופו של דבר, מקריית שמונה עד אילת, לא יהיה רמזור אחד, ואפילו תהיה רכבת אחת. זה חזון, שאנחנו מממשים אותו. מה הוא נותן לנו? אם אנחנו גם פותחים את הקרקעות, כוחות השוק דוחפים כבר לביצוע. אתם זוכרים את עיירת הפיתוח קריית גת? זוכרים אותה? אתם יודעים מה קורה שם? אתם יודעים את עיירת הפיתוח דימונה? אריה דרעי סיפר לי בכנס שעשינו לגליל, סיפר לי איך בשנות ה-90, כשהוא היה מנכ״ל משרד הפנים, הוא בא לגבי ללוש, זיכרונו לברכה, חברנו האהוב, שהיה אז ראש עיריית דימונה, והוא אמר לו, גבי, תהרוס, תסגור מאות דירות, הן עומדות ריקות, פרוצות, עם עכברים, בושה, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. מאות דירות לסגור בדימונה, כי אף אחד לא בא. היום בדימונה יש 40 אלף איש, ועשינו עכשיו תוכניות ל-100 אלף איש בדימונה. המגדלים צומחים בדימונה, ולא רק בדימונה, המנופים. למה זה קורה? זה קורה כי אני חסיד גדול של חזון בן גוריון, אבל עם שינוי קטן. שינוי קטן. זה לא רק השקעות ממשלתיות, מושכלות בתחבורה, בקיצור הזמן, זה לתת לשוק הפרטי לעבוד. מי בונה את המגדלים האלה, בני? עסקים פרטיים, לא חברה ממשלתית. גם זה מעת לעת. אבל אנחנו מביאים לשם משהו. לבאר שבע הבאנו עוגן ממשלתי. חייבים להשקיע בזה. סייבר. לפני כמה שנים אמרתי, אנחנו נהיה אחת מחמש מעצמות הסייבר. קראו לי אז ראש ממשלה וירטואלי. לא כל כך הבינו אז מה המשמעות של הדבר הזה. אבל הבאנו מנוע עולמי לבירת הנגב. מנוע עולמי. כי הכלכלה הדיגיטלית צומחת ככה, וכל מה שצומח ככה דורש הגנה קיברנטית. ואנחנו הופכים את באר שבע לבירת סייבר עולמית. יש שם פתאום צה"ל, אוניברסיטת בן גוריון, ובמרחק של 100 מטר
פארק תעשייתי. פארק תעשייתי שהחברות הגדולות ביותר באות היום לנגב, הגדולות ביותר בעולם. ואז אמרתי, רגע, מדוע שלא יהיה לנו ליד זה? מכללת סייבר, בדימונה, אני אתן את דימונה כמשל, וזו ההחלטה שקיבלנו לפני יומיים. אין חלוקה. אמרתם אין חלוקה? חיים? אמרתם אין חלוקה? אין חלוקה. כי מדימונה תצא תוכנה. ולא רק שם. וכל ילד וילדה בישראל, כל ילד וילדה ביישוב דרוזי או ביישוב ערבי או בדימונה או ברמת השרון, כן? כל מי שיכול לתרום, ניתן לו את ההזדמנות. גם להגשים את עצמו, את עצמה, אבל גם לתרום לכלכלה שלנו. עכשיו אני רוצה שתבינו. בזה אני שונה. אני משקיע עכשיו כמה עשרות שנים, אני משקיע בפיתוח כלכלת ישראל, בשחרור הכלכלה. כי טכנולוגיה לבד לא עושה את זה. טכנולוגיה צבאית לבדה לא עושה את זה. אפילו טכנולוגיה מסובכת ביותר. לבד זה לא קורה. אם אתה נשאר חברה טכנולוגית ללא שוק, אתה תהיה צפון קוריאה. יש להם יכולות טכנולוגיות. יש להם אוכלוסייה פי כמה מונים מאיתנו, והתל"ג שלהם בערך עשירית משלנו. טכנולוגיה לבד לא עושה את זה. אתה חייב לפתוח שוק חופשי לתחרות. זה מה שעשינו. אבל מה שאנחנו אמרנו זה שאת השוק הזה נביא גם לכל חלקי הארץ על ידי תשתיות מושכלות. זה מה שאנחנו עושים באופן שיטתי מאוד. תשתיות ממשלתיות מושכלות, כמובן גם בחינוך, ובמקביל פיתוח יזמות חופשית. זה השילוב המנצח, זה מה שמאפשר צמיחה כלכלית לאורך זמן, וגם דמוגרפית. ישראל היא המדינה המערבית היחידה שהאוכלוסייה שלה הולכת וגדלה. זה דבר מאוד מבורך. וזה מגדיל לנו את התל"ג, וזה נותן לנו את המשאבים לטפל בביטחון. המשאבים לטפל בביטחון באים מהכלכלה, לא מהכלכלה האמריקנית. אני מודה ומעריך כל דולר שמגיע מארצות הברית לעזרה שלנו, ועשיתי לאחרונה הסכם עם הנשיא שעבר, אובמה, על קרוב ל-40 מיליארד דולר תוספת לביטחון שלנו. אבל כשאני מסתכל על הוצאות הביטחון הכלליות שלנו, זה בערך 12%. תלוי איך אתה מודד את זה. מקסימום 15%. 85% מצרכי הביטחון באים מהכלכלה. ולכן אנחנו צריכים גם לכאן כלכלה צומחת. כלכלה צומחת לביטחון, לרווחה, לחינוך, לשלטון המקומי. דימונה, לא רק היא, מתפארת ברבי קומות, במגדלים, יש מנופים בכל מקום, כך קורה בגליל, ואני מחויב לעשות בגליל מה שעשינו בדרום. בדיוק אותו הדבר. בדיוק אותו הדבר. והמטרה שלנו היא לייצר הזדמנויות חדשות, לצמצם פערים. שמעתם מה שאומרים על הכלכלה? ישראל, סיפור הצלחה כלכלי, כולם מסכימים. אבל אומרים לנו דבר כזה, זה נכון, אבל אומרים שהעשירים נעשים יותר עשירים ועניים יותר עניים. שמעתם את זה? את זה אפשר למדוד. יש מי שמודד את זה כל שנה. קוראים לזה מדד אי השוויון. ג'יני. אז מודדים את הג'יני. הג'יני יצא מהבקבוק. וכל שנה בעקביות הוא יורד מאז שעשינו את הרפורמות הגדולות. למה? כי אנשים הולכים לעבוד. הם נכנסים לשוק העבודה, וכשנשים וגברים נכנסים לשוק העבודה, העוני יורד, ומדד הג'יני יורד גם כן. מדד אי השוויון בישראל, שהייתה אחת המדינות, נדמה לי אחרי ארצות הברית, במערב, הכי לא שוויונית, יורד בעקביות, וישראל, אני שמח להגיד, במדד הזה יורדת. היא יורדת, וזה טוב מאוד. כלומר, אין ניגוד
בין כלכלה חופשית לבין צמצום פערים על ההפך הגמור. ככל שאתה מנגיש את האפשרויות, ככל שאתה מביא אנשים, מעודד אותם להיכנס לשוק העבודה, וזה קורה גם בציבור החרדי וגם בציבור הערבי, כך יורד אי השוויון. אנחנו מחויבים לצמצם את הפערים, לתקן את עיוותי העבר ולהבטיח את עתידו של הדור הצעיר. אנחנו השקענו, כפי שתיארתם בשנים האחרונות, כולל השנה, מיליארדי שקלים בצורכי השלטון המקומי, בהסכמי גג. אביגדור, תודה לך על העבודה החשובה שלך, במתן מענקי איזון חסרי תקדים, שמחזקים את הרשויות שזקוקות לתמיכה, ביזמויות חינוכית, סייעת שנייה, הקטנת הצפיפות בכיתות, תוכניות לימוד ייחודיות בבתי הספר, ואני גאה במיוחד בתוכנית שהממשלה שלי הביאה, לתוכנית חומש חסרת תקדים להשקעה ביישובים הלא יהודים בהיקף של 15 מיליארד שקלים. היא נותנת דחיפה משמעותית לקידום הרשויות שמשרתת את האוכלוסייה הערבית, הבדואית, הדרוזית והצ'רקסית. אני רוצה לברך על התהליכים של התייעלות שאני רואה בשלטון המקומי, ובצד זאת אני מתרשם מתהליכי חדשנות מרתקים. אתה הזכרת חלק מהם, חיים, ערים חדשות, או יותר נכון ערים חכמות. באמת הגיע הזמן שהסנדלר יפסיק ללכת יחף. יש לנו כאן טכנולוגיה מדהימה. אתה יודע, זה מזכיר לי, ב-96, אתם אולי לא זוכרים את זה, אבל כשנכנסתי פעם ראשונה לתפקיד ראש הממשלה, וראיתי חברות ישראליות שמסייעות להעברת לשוק הפיננסי ברחבי העולם, מעבירים מיליארדים של דולרים בהיקש אחד, ובישראל אי אפשר היה להוציא יותר מ-1,500 דולר בלי לקבל איזה אישור של פקיד בבנק המרכזי. תארו לכם את הנס הכלכלי של ישראל, איך הוא היה מתרחש עם אותם חסמים, אותם בקרות על העברת כספים, מטבע חוץ, היו נשארים. אז החלטתי יום אחד פשוט לבטל אותם. פשוט, בהינף יד, לבטל אותם. וכמובן, כל הנבואות השחורות שקיבלתי גם מאנשי האוצר, שהון עתק יזוז כשנעשה את זה, הם התרחשו. רק שהון עתק, במקום לצאת מהמדינה, נכנס למדינה. כי תמיד השקעות, יזמות, כסף, הולכים אל הכלכלה החופשית יותר, ובורחים מהכלכלות הסגורות יותר. ולכן אותו הדבר קורה כאן, קורה אבסורדי. מדינת ישראל מייצרת את התוכנות המדהימות ביותר, גם בחינוך, גם בערים חכמות, והסנדלר, הגיע הזמן שהסנדלר יפסיק ללכת יחף. ואתם עושים את זה, אתם מובילים את זה, אתם מיישמים את זה. אני מעודד כל אחד ואחת מכם ליישם את זה. ואגב, אני מעודד כל אחד ואחת, ואני מברך על כך שנשים נכנסות לשלטון המקומי, דבר מבורך מהן כמוהו. בעוד חודשיים אחרי החגים, הפעם זה באמת אחרי החגים, תתקיימנה הבחירות לרשויות המקומיות. מן הסתם יהיו ראשי רשויות ותיקים רבים שימשיכו בתפקידיהם, ואליהם יצטרפו כוחות חדשים שיזכו לאמון הציבור, וזה תמיד המפתח להצלחה, תמיכת הציבור. הציבור יודע היטב מי פועל למענו במסירות ובנאמנות. אני מאחל לכם שתמשיכו להיות קשובים לצורכי התושבים. אני מאחל לכם שתזניקו את הרשויות שלכם מעלה-מעלה. אנחנו נוסיף לשתף פעולה, נבטיח את איכות החיים של כל אזרחי ישראל, ונביא ברכה לכל יישוב במדינה. אני מאחל לכם המשך עשייה מוצלחת. אני מאחל לכם שנה טובה במיוחד. תודה רבה לכם.